יודעת במה אנחנו חטאנו ומה אנחנו צריכים לעשות. אתם אסור שאתם תפסיקו. אני ממש מבקשת מכם, תנסו להביא כמה שיותר חבר'ה צעירים למאבקים האלה. זה חשוב מאוד הקול הזה שלכם, ואסור להפסיק. וגם אם עוד ועדה מחליטה ועוד ועדה מחליטה, אסור להפסיק. זה הדבר הכי חשוב. ואחרי המאבק הזה יש עוד מאבקים אחרים בארץ. ביום רביעי יש מאבק נוסף על עמק השלום ליד יוקנעם. בכל מקום כמעט בארץ יש דורסנות של בנייה ושל תשתיות שלא רואים לא את החיות ולא את הטבע שלנו ולא את הנוף, ואין לנו ארץ אחרת. והארץ שלנו אסור שיחריטו את העצים ואת הטבע שלנו ואת החיות, וזה מאבק יומיומי וסיזיפי ואסור לוותר. ואני רוצה להודות לכם בשמי ובשם כל מי שחשוב לו הטבע והארץ הזאת על העבודה שאתם עושים ועל זה שאתם כאן ושאתם בוחרים לצאת מאזור הנוחות שלכם. וזהו, ובהצלחה לכולנו. לא לוותר, לא לוותר, לא לוותר.